למי שלא יודע, רחוב הירקון, אני אומר פה לכולכם, יותר בזן! יותר סרטן! ארבע אנשים שמפגינים פה גרמו למשה כחלון ולכל המשרד שלו להביא לעצמו יועץ לענייני תדמיות. עד כדי כך המשמרת הזאת היומית מפריעה לו. אבי בקישון, הם רוצים ברישיון! יועץ מיוחד לענייני תדמיות. אז אם אתה כזה מומחה לתדמיות, מר כחלון, רק רצינו לשאול אותך שאלה אחת. אתה מבין באוויר, יש לך פנצ'ריה, אתה מבין מה זה אוויר, נכון? שאישרת את הנמל, גם הבאת את היועצים לענייני נמל, איך זה יהרוס את חיפה, איך זה ישפיע על חיפה מבחינה כלכלית, תרבותית, אדריכלית, תיירותית. האוויר הזה זה לא מהפנצ'ר, זה מבזן. שאישרת את הרחבת בזן, גם הבאת את היועצים שלך? כל עוד כל ילד שישי בחיפה, במפרץ חיפה, חולה באסתמה, בגלל הזיהום, ההחלטה בידיים שלך. מה מזכירה המילה גז ברבים גזים? זה בידיים של כחלון. זה בידיים של כחלון. לילה טוב, משה כחלון! לילה טוב, תושבי רחוב הירקון! כחלון, כחלון, תתעורר!